הדבר שאני הכי זוכר מאותו לילה זה כעס. כעס מאוד ככה גדול ובלתי נשלט. אני זוכר את הכעס הגדול אז על נתניהו. זה היה שמה, שמה תיאלתי את רוב הכעס. אבל יכול להיות אפילו סביר שזה גם הרבה כעס על עצמי. באתי מספר ימים אחרי ההתאוששות מהלם לעבודה למשרד. זוכר את עצמי עובר ככה על, על ההזמנות במחשב, על הסטטוס ועל הדברים שקרו, ואני פתאום, זה היה נראה לי כל כך לא חשוב, שאמרתי לעצמי, אני פשוט לא, אני פשוט לא רואה את עצמי, אני יכול להישאר ולהמשיך לעשות את זה עכשיו, במקום לעשות משהו שרלוונטי למה שקרה. שלם דורש שלום. זו עמותה חדשה, זה השם שלה, שתוצג רשמית מחר לכל העיתונאים בתל אביב. מטרת העמותה לתמוך בתהליך השלום, ברור מאוד מהשם. ומי שהקים אותה הוא נועם קדם, בן 26, הוא יושב באולפנים בתל אביב. בוקר טוב לך, נועם. בוקר טוב, בוקר טוב לישראל. אנחנו באים בקו חדש. אנחנו, אחת הסיבות שאנחנו התארגנו לעמותה היא מכיוון שאנחנו החלטנו ללכת על קטע חדש לגמרי. לא איזה גוף פוליטי קיים, לא גוף מפלגתי. אנחנו לא היינו בכאלה גופים קודם, ואנחנו לא נהיה בהם לאחר הרצח. אנחנו החלטנו להקים גוף רענן לצעירים, גוף שבעצם יביא את השלום, את המסר של שלום, נקי מהפוליטיקה. אנחנו פעלנו בתחושה של מכבי אש, לא יודע, דחיפות היסטרית. המטרה הייתה שורטר, שהסיפור של רבין לא התמוסס. אני לא חושב שהוא יגדיר את עצמו כאידיאולוג, אבל הוא איש ביצוע במדרגה ראשונה. אני זוכרת שדובר טל זילברשטיין, ואני עוד לא פגשתי אותו. ואז הגעתי לגג שם, וטל היה צריך לדבר, ועולה חנון. אני זוכרת שהייתי בהלם. חנון, אבל ממש חנון, בשיא החנוניות. ומתחיל לדבר עם המשקפיים, הוא מסתכל ככה מעבר למשקפיים, עם האף הסולד הזה, והגוף הקצת שמנמן, האשכנזי הזה, הוא סייע. אני הייתי בהלם, כי אני זוכרת מנהיגים משלום עכשיו, יש גבול, כל מיני כאלה, הוא הכנו, והוא התחיל לדבר, והייתה לו קריזמה אדירה, זה היה מאוד מרשים. הוא גם ידע לדבר וגם היה לו קריזמה. וככה הוא הצליח להוביל. עכשיו, כשהוא רצה, הוא ידע גם לעשות את הסצנה של המשתולל העצבני, שזה היה נורא מדהים כשאתה רואה בן אדם שהוא נראה כל כך חנון. דור שלום, זה למעשה, אני חושב, התגובה הספונטנית לרצח הזה. אדם זה כבר דבר מורגן. דבר מורגן, דבר שום דבר, עניין אותנו רק בחיים הפרטיים. מעכשיו אנחנו לא מניחים שום דבר ליד המקרה ושום דבר לאחרים לעשות. אנחנו קמים, עושים, משנים, על מנת, כמו שאמרו פה גם יבגני וגם יובל, לשנות פה, לנסות לעצב את העתיד של המדינה הזאת. אחד העולים החדשים האלה, המיקוי שלנו שיחדר כאן היום, יבגני ויינשטיין, בבקשה. שלום. זה מאוד שמח ומאוד מתרגש להיות כאן, כי נפל בחלקי כבוד להציג את החלק גדול מדור שלם של דורי שלום, את העולים החדשים. איך נרגלת בעצם לדור שלום? יש בדיחה כזאת, סתם. שאבא שלי כל הזמן היה מספר לי, אני בא ממולדובה. עכשיו, בדיחות על מולדובים זה כמו בדיחות על קורדים. זה למה השוטרים מולדובים אוהבים לנסוע בשלישיות על אופנוע? אחד יודע לקרוא, אחד יודע לכתוב, השלישי אוהב להסתובב בחברה אינטליגנטית. אז זה אני הייתי השוטר השלישי, כל הזמן הצגתי את זה ככה. עד כמה זה נדיר להיות בחברה של חבר העמין עם דעות של מחנה השלום? באותו זמן היה קצת יותר, אבל בדרך כלל זה נדיר. כי מה? מה זה נתפס? מוסתן, לאפלאפ, לא חזק, דברים
הדברים הרגילים, תן לגיטימיות למישהו שהוא מנסה לפתור בעיות לא בצורה של כוח. את היית דמות יחסית חריגה, זאת הייתה חבורה של אנשים צעירים יותר. נכון, אני הייתי מבוגרת מהם בעשר שנים, עם ניסיון פוליטי, להם לא היה. עכשיו תחשוב, זה הרי לא משהו כמו שלום עכשיו, שבאו ואמרו שלום עכשיו, יצא להם מין סיסמה כזאת, וזה בא. לא, הלכו לקופירייטר, והוא נתן את הקופי הזה, דור שלם, דורש שלום, זה המצאה קופירייטרית. אנשי פרסום עשו להם את הלוגו עם השם, שהשם הוא בעצם סלוגן. הנה כאן זה כבר מתחיל בקטע הזה של איזשהו מיתוג. ולא הייתה להם אידיאולוגיה. לא, לא היה להם אידיאולוגיה, הם לא... אני באה ממקומות כאמור סוציאליסטים, הם... מה הם רוצו? לעשות שיהיה טוב במדינה. באיזה דרך הם לא ידעו. הייתה מטרה טקטית מאוד מאוד ברורה. שישה חודשים של מאמץ ספרינט, שבסיומו פרס מנצח בבחירות, ואז אפשר לחזור לרילקס, לקחת אוויר. ישראל ממשיכה בדרך, אבל בעתיד של שלום, ישראל מוברת דרך. אנחנו לא אהבנו את מה שראינו. אנחנו לא אהבנו, אנחנו לא התחברנו. אני זוכר את הדבר שהכי ככה חרוט לי מהבחירות האלה, זה היה איזה קליפ טלוויזיה שבו נוסעים צעירים במכונית עם גג פתוח. דעתי את הצובה. ושרים לשלום, מדברים, ויש מוזיקה, וכולם נראים יפה. אני זוכר, זה פשוט היה ברמה של להקים. אני זוכר שהסבירו לי אז שזה צריך להראות איך תראה ישראל אחרי פירות השלום. ארבעה במארס 96, אין ביטחון. 12 באפריל 96, אין שלום. אין סיבה להצביע פרס. אף פעם לא ראיתי מערכת בחירות כזה של אנשי ימין, איך הם יוצאים לרחובות, איך הם שולטים על כל הצמתים ואיך הם מורידים לנו את כל השלטים. מה שאנחנו עשינו לשמיר עשו לנו בעוצמה של פי מאה. קודם כל הם הלכו בתחושה של רוצחים, של כאילו מנודים ומוחרמים, כולם מצביעים עליהם שהם רוצחים, והם רוצים או להוכיח אחרת, או להוכיח שדרכם צודקת, ולהחזיר את המנהיג שלהם, שהוא גם היה מסומן ככזה, בנימין נתניהו. כמה המרכיב של... שנאת נתניהו היה דומיננטי, ולדליק. גדול מאוד. גדול מאוד. גם... אבל הוא הרוויח את זה ביושר. הוא הרוויח את זה ביושר. ההסתה שקדמה לרצח, ביבי, השם שלו, מופיע, ובצדק, על הרבה מאוד מהמסמכים מאותה תקופה. ואתה יכול לראות את ה... אתה יודע. הוא לא היה מודע שהארון דבורה היה בצומת רעננה מאחוריו, וכן, הוא כיכר ציון, תודה. צמתים, מחלקים סטיקרים, עלונים, מדברים עם אנשים ברמזורים, קיבלנו גופות מאוד קשות, זאת אומרת, הרגשנו כבר אז שחצי מהציבור, לא יכולנו למדוד את זה מספרית כמובן, אבל שנקרא הולך להצביע נגד בצורה חזקה, רצח או לא רצח. מדינת ישראל יוצאת היום לדרך חדשה. ואני פונה כאן הערב לכלל הציבור בישראל,
אלה שהצביעו בעדי ואלה שלא הצביעו בעדי. ואני אומר לכם כאן, אני מתכוון להיות ראש הממשלה של כולכם. מה הייתה התחושה באותו לילה, אז אחרי ההלם היה זעם? זאת אומרת, זה היה רצחת וגם ירשת. זאת הייתה התחושה. הבחירות האלה הוכיחו בצורה ברורה שיש אלוהים בשמיים.